הלוחמים שלנו שעושים עבודת קודש ונמצאים בשטח יום וליל במשך תקופה ארוכה, אחד מהם פקד נתן סיטון, סגן מפקד יחידה במג"ב תל אביב, שלום לך. שלום, שלום רב לכולם. כן, אנחנו רואים אותך על המדים עם הנשק, שומר עלינו, עושה את העבודה, עבודת הקודש הזאת. ספר לי קצת על התחושות שלך בצל החג. משתדל לעשות כמיטב יכולתי, אני והלוחמים שלי פרוסים בכל רחבי הארץ, אנחנו פה בתל אביב. אני יכול להגיד שבמהלך החגים אנחנו בכל משמר הגבול, בכל משטרת ישראל, נערכים יום-יום, בכל חגי תשרי, בצורה סדורה, לשמירה על הביטחון של תושבי ישראל, של תושבי תל אביב. אנחנו פרוסים בכוחות מתוגברים בכל רחבי הארץ, ככה שכל עם ישראל יוכל לחגוג, יוכל להתפלל ויוכל לעשות את כל רצונו, כפי שרצונו, בכל הארץ ובביטחון מלא. אלפי לוחמים נותנים חלק במבצעים כאלה ואחרים להבטחת החוגגים ובמשך כל החגים. אני יכול להגיד שמשמר הגבול פועל כבר בזמן מה כחלק ממבצע ארצי כנגד משפחות פשע שקבע מפכ"ל המשטרה, רב ניצב דני לוי. הם מבצעים פשיטות על ארגוני פשיעה במשפחות פשע, לאתר אמצעי לחימה כאלה ואחרים ולעצור בסוף. המשפט הכי מפורסם זה שהזרוע ארוכה והיא תגיע לכולם. אז זה ככה בשתי מילים על המבצע הזה. אני יכול להגיד שאנחנו פועלים ונמשיך לפעול במשך כל החג וכל החגים למניעת עבירות, שוהים בלתי חוקיים, מבצעים כאלה ואחרים, במרכאות אני אומר, לנקות את הרחובות, מכאלה שלא אמורים להיות פה. כן, אז אתה מרגיש שיש לכם יד חופשית להתמודד עם כל האירועים האלה המשמעותיים שאתם צריכים להתמודד איתם? אני חושב שיש לנו יד חופשית, יש לנו גיבוי מלא מכל שדרת הפיקוד, בין אם זה מפכ"ל המשטרה, בין אם זה מפקד מג"ב. חשוב להגיד שאנחנו כן מרגישים את זה בשטח, וזה יום יום מלווה אותנו. אני אדבר שנייה אחת על תל אביב, כי בסוף זה כן. המיקוד שלנו, אנחנו זרוע תל אביב, אנחנו פועלים בכל גזרת תל אביב, אנחנו נערכנו, כמו שאמרתי, בכמה מבצעים, הגדול מביניהם זה מבצע שוהים בלתי חוקיים. בסוף זה מה שמלווה אותנו בציר העבודה שלנו. בפן הפלילי יש הרבה דברים שדיברתי ואני גם אמשיך לדבר, תופעות בגזרה ופעילות נוספות. אני יכול להגיד שבכל המשטרה פועלים במקצועיות, בחתירה למגע, כולם מוכנים אל האירוע הבא, ומה שנקרא, כולנו רוצים להיות בו וכולנו כמהים להיות בו ולהגן ככה על כל תושבי המדינה. יש המון כלים, המון מקצועיות, מודיעין שמשפיע, ומשהו שאני רוצה להגיד ככה לקראת הסוף, כן. שכוחנו באחדותנו, כולם בחיוך, כולם בגאווה, וכולנו רוצים לאחל חג שמח לכל עם ישראל, ושכל החטופים יחזרו בשלום, ולרפואת הפצועים כמובן. כן, אז לקחת לי את המסר, מה המסר שלך לציבור, אבל הנה, כבר עשית את זה. אז הייתי חייב. תודה רבה לך על הדברים, ותשמרו על עצמכם. אין ספק שאתם עושים עבודת קודש, שליחות ממש. תודה רבה, חג שמח. תודה רבה, חג שמח לכולם.